נזכיר, במוצאי שבת מתארח בפטריוט עם השר איתמר בן גביר, הוא מספר שם, חושף שהשב"כ לחץ לטענתו על היועמ"שית לפתוח בחקירה כנגד אותם חשודים. אנחנו כאן מפרסמים כעת לראשונה שהשב"כ בעצם אסף את כל רשימות החשודים והעביר אותם מיוזמתו למשטרה, אפילו מלי שהתבקש על ידי המשטרה לעשות את זה. כן, פול מוטיבציה בעניין הזה, העביר להם את השמות, עשה כמה פעולות חקירה בעניין הזה, והעביר את הכל על מגש לטובת אותם חוקרים במשטרה. לא עשה את זה בשום אירוע אחר שאנחנו זוכרים מהעבר, אבל בואי תראי מה אומר לי בכיר במשטרה, מה אומר לנו לחדשות 14 בעניין הזה. איכן היו השבק כאשר מפגינים ניסו לפרוץ לתחנות משטרה? כאשר ניסו לפרוץ לבית ראש הממשלה? איכן היה השבק כאשר הציתו מדורות על כביש איילון? מסתבר ששבק פועל עם רוח שמאל במפרסיו, הוא מחפש את הימין, הוא ממשיך לבנות את השמאל. כך אותו בכיר, שאגב אומר שזה משהו מאוד מאוד חריג, בוודאי בחקירות מהסוג הזה, ובשבק, שימי לב, לא מכחישים את הסיפור הזה, פשוט לא מכחישים, אומרים לנו כך, תגובת שבק, פריצה למחנות צהל של גורמים בלתי מורשים, מסכנת את הערכים ששירות הביטחון הכללי מופקד עליהם, מתוקף חוק ביטחון המדע, ביטחון המדינה, סדרי המשטר ומוסדותיו, בהתאם לכך, ביצע שבק פעולות שונות במסגרת תפקידיו, על פי חוק, אפשר אפילו לומר די מאשרים את זה שהם העבירו את הפרטים של החשודים למשטרה. שוב אני אומר, מגי, לא היה כדבר הזה באף חקירה אחרת. כאן הם לאותים, כמו שאומר בכיר במשטרה, רוח שמאל במפרסים.